נציב יום בן יצחק בן מרים, הקדוש ברוך הוא יעשה לו נס, יעורר אותו, ירפא אותו ברוחו, בגופו, בנפשו, במהרה. רועי בן מרים, זיווג הגון לבריאות הנפש, לו ולכל המשפחה, אמן. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. המדרש אומר, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי? אמר יעקב, אשא עיני אל ההרים, אל ההורים, מאין יבוא עזרי? חזר ואמר, לית אנא מובד צברי מן בריי, עזרי מעם אדוני. מה זה אומר? כשהתבונן יעקב אבינו עליו השלום במצבו נוכח אבותיו, שהם לא התנסו בניסיון שלו, אליעזר כשהלך לקחת אישה ליצחק הלך עם 10 גמלים מלאים כל טוב, ואני לא נזם אחד ולא צמיד אחד. זאת אומרת, אליפז רדף אחריו להורגו במצוות כיבוד אב ואם של עשיו. ואז הוא אמר לו, תיקח את כל הממון שיש עליי ועני נחשב כמת, וככה הוא התפטר ממנו. אז הוא נשאר בלי כלום, אז הוא הולך לשאת אישה, הוא בא בלי כלום, אין לו לא צמיד ולא נזם, צריך לתת מוהר, צריך לתת מתנות, אין לו כלום, זה ניסיון שלא היה לאף אחד, והוא רואה את עצמו ראשון בצעד הזה. לכן החל להתבונן, האם הוא יוכל לעמוד בניסיון הזה? ושאל, אשא עיני אל ההרים, אל ההורים, הניסיון שלי לא כמו שלהם. אחר כך התבונן, התבונן, והגיע למסקנה, עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ. מה, אני מאבד את הביטחון שלי מהבורא? עזרי מעם אדוני, בורא שמיים וארץ. ממה הוא ברא שמיים וארץ? מאין? מכלום. אז אין לו שום בעיה, אני יכול ללכת בלי כלום והקדוש ברוך הוא יעזור. אבל הוא חדר פנימה לתוך הפנימיות של הדברים ומצא כי לאור מעשה אבותיו גם הוא יוכל לעמוד בניסיון. כי רק בחיצוניות הדברים נראים שונים ממעשה האבות. הם באו עם, הוא בא בלי, אבל בפנימיות יש צד שווה, ביטחון בשם, ביטחון בשם. עיקר העבודה בחינוך זה הפנימיות, אמונת הלב בדרכי השגחה, שהקדוש ברוך הוא משגיח על כל צעד ושעל שלנו. ואת זאת יכול גם הוא להשלים במצב שלו שאין לו כלום, בעזרי מעם אדוני. אבל יש כאן שינוי באופן החינוך, ואדרבה, השינוי הזה הוא אפילו לטובה. מספרים על חכם אחד שאמר, אני דומה לרבי שלי. התלמיד יגיד שהוא דומה לרבי שלו, יש מרחק בין רבי לתלמיד, ולא, אבל הוא אמר, אני דומה לרבי שלי. במה אני דומה לו? גם הוא היה שונה מהרבי שלו, אז גם אני שונה מהרבי שלי, וזה אני דומה לו. כיוצא בזה אנחנו יודעים שנשתנו דרכי הרפואה. למה נשתנו דרכי הרפואה? משום שנשתנו הטבעים. הטבע של בני אדם היום זה לא כמו הטבע שהיה לבני אדם בדורות קודמים. דורות קודמים היו מסוגלים לדברים, כוחות אדירים היו להם, זה לא יומן כי סופר הולכים מהלך 40 קילומטר כל יום בלי נעליים. אנחנו יכולים ללכת בבית, לא יכולים ללכת בלי נעליים.
אז זאת אומרת, לא רק בבחינה הזאת, כן, בכל הדברים. אבל אליבא דאמת, דרך הרפואה לא השתנתה. רק המצב של הרפואה השתנה. למה? לפי שהטבע עכשיו מחייב דרך רפואה שהיא כבר משתנה בגלל מצב הרפואה. כדי לחולל מצב רפואה חדש לפי הטבעים של עכשיו. כך הדין לענייננו. חייב אדם ללכת בעקבות הוריו ומדריכיו, ולבדוק כל הזמן, אסע עיני אל ההרים, אל ההורים. האם הוא הולך בדרכם? כמובן שההורים הם נורמליים, כן? שומרי תורה ומצוות. צריך להציג לעצמו את השאלה, מה היו ההורים שלי והמדריכים שלי עושים במצב כזה? שהוא נקלע לאיזה סיטואציה שהוא לא יודע, תתבונן מה הם היו עושים. ואם היו נוהגים כך, אז צריך לנקוט באותה הדרך. כי המצב החיצוני לא מעכב. צריך לדאוג שהנקודה הפנימית תשפיע על הצורה החיצונית, אבל תהיה מתאימה לדרכי האבות. כיוצא בזה, בהשתנות העיתים, ממצב של עושר לעוני ולהפך, כיצד לנהוג? צריך להסתכל במה שעשו הראשונים. צאי לך בעקבי הצון ורעית גדיותייך על משכנות הרועים. צריך ללכת בעקבי האבות הקדושים. זאת אומרת, יש עקבות שהם השאירו. אתה צריך ללכת עליהם. אתה הולך עליהם בדיוק, אתה לא נכשל, כי הם כבר עברו את זה. זה כמו אדם שהולך בשדה מוקשים. הוא לא יודע איפה יש מוקש. ואין לו אפשרות, אין לו דקר, לבדוק איפה יש מוקש, הוא גם לא מחיל הנדסה. אבל אם הוא רואה צעדים שדרכו, הוא יכול לדרוך על בטוח, כי אם דרכו ולא התפוצצו, אז זה מקום בטוח. אחרת זה היה פיצוץ. אז צאי לך בעקבי הצון, תלך במקומות הבטוחים שהלכו הראשונים, ואתה לא תקשב. למה הדבר דומה? לאדם שראה חליפה תפורה על חבר שלו, ואיזה מצא חן בעיניו. אז הוא רצה גם כן כזאת חליפה, שאל אותה, תגיד לי מה המידות של הבגד שאתה עשית. אבל יש לו טעות ביד, הוא גבוה 1.80 מטר והוא 1.60 מטר, מה אתה לוקח ממנו מידות? זה לא מתאים לך. אתה תלבש את זה, לא יראו אותך בכלל. אבל צריך להתאים את החליפה לפי הגוף שלך. ככה בדרכי החינוך. מה שמתאים לזה, אינו מתאים לזה. אם ירצה אדם להתאים את הפנימיות שלו לדרך הגבוהה, צריך לשנות את אופן החינוך. אבל בדרך כלל צריך אדם להשתדל להתאים את העניין אליו. לא כל בן אדם דומה לחברו. אז כל אחד צריך למצוא את הדרך הנכונה שתתאים לו. אליעזר יצא מבית אברהם בכל טוב אדוניו בידו. נו, מה אתם אומרים? אז הוא בא עם כל כך הרבה עושר לקחת קלה בשביל יצחק. בכל זאת כשהגיע לחרן עמד כמו עני שאין לו כלום. וצריך היה לבקש על נפשו לגמוע מעט מים, הגמיעיני מעט מים מקדך. המצב הזה מחנך אדם לביטחון, ומלמד אותו שמה שיש לו אינו שלו, אלא הכל בידי שמיים. ואילו יעקב אבינו הגיע לשם עם ידיים רקניות, בלי 10 גמלים, בלי זהב, בלי כלום. אבל החינוך זה לעמוד איתן במידת הביטחון ולהראות שהוא נותן לכולם. אבל גם הוא, אפילו שאין לו כלום,
יכול לתת לכל אלה שיש להם. מה הוא נתן להם יעקב שם? מה הוא נתן להם? הוא הגיע לשם, הוא נתן להם. מה הוא נתן להם? מה? נכון, ויגל את האבן, וישק את הצאן. עומדים שם רועים, כמויות, לא יכולים לגלול את האבן. והוא בא בלי כלום. והעביר אותה ככה באצבע קטנה. והנה הוא נותן, אין לו והוא נותן. האומץ הזה העניק לו כוח להוכיח אותם גם ביותו גר אצלם. ולא רק זה, הוא גם אומר להם, תשמעו, מה אתם כבר הולכים? לא עת יאסף המקנה, עוד היום גדול. מה אתם הולכים? הייתי פירוש יפה. למה הוא אמר להם דבר כזה? כאילו, מה אתם הולכים? עוד היום גדול. יום לפני שהוא ישן, אז קיבה השמש. הקדוש ברוך הוא קיבה את השמש שלא בזמנה. נגיד, היא צריכה לרדת השמש, נגיד, בשעה 6 בערב, אז בשעה 4 נגיד הוא קיבה. בשתיים. קיבה לו את זה כי הוא עייף, רוצה שהוא ישן אחרי 14 שנה. אז הוא פחד שהם חושבים שהשתנה המסלול של החמה, וגם היום, שעה 2 זה כבר יש שקיעה. אז הוא אומר להם, הלו, הלו, זה היה במיוחד בשבילי, זה לא שעכשיו המסלול של החמה הכל השתנה. אז לכן לא עת יאסף המקנה, עוד היום גדול. מכל מקום הוא כבר מעיר להם הערות, הוא כבר זה, הוא בא בלי כלום, בן אדם שאין לו כלום, שותק, לא מדבר, מרגיש שהוא לא שווה כלום. והוא בא עם ביטחון, כן, מה הבעיה? אתם לא יכולים להזיז, אין בעיה, מזיז. ולמה אתם הולכים? לאן אתם הולכים? עוד לא נגמר זה. מנהל את העניינים. מצבו אמנם היה שונה בהחלט מהמצב של אליעזר, אבל בנקודה הפנימית הם היו דומים בהחלט. כי זה עמד על עין המים וזה עמד על עין המים. ושניהם השיגו את מבוקשיו, אבל באופן שונה. שניהם הביאו קלות. מכאן מתבררים לנו שני יסודות חשובים בעבודת השלמות. דבר ראשון, עניין הפנימיות. אדם צריך להתאים עצמו שווה בשווה למקור אחד. ככתוב, היוצר יחד ליבם המבין אל כל מעשיהם. היוצר יחד ליבם. שליבם ישאף יחד אליו. כי המטרה האחת היא להשלים את רצון השם. כולם צריכים להיות יחד באותה שאיפה לעשות ולהשלים את רצון השם. זה נקודה של הפנימיות. דבר שני, שבעניין החינוך, כל אדם מאיתנו צריך לחדור לתוך עומק המידות שלו, ולפרוץ את הגדר החיצוני והמאסר של הטבע, שהטבע כאילו מנהיג אותו, ולהגיע לנקודה הפנימית האמיתית שבקרבו. זה בנוגע לחינוך. חייבים לחנך את עצמנו לחדור ולבקוע את מאסר הטבע של המידות החיצוניות ולהגיע לפנימיות שלהם. התורה תובעת מהאדם להתחנך בשלמות ולא לאבד שום דבר, כחוט השערה אפילו. כמו שמצינו אצל יעקב אבינו עליו השלום, התורה מעריכה לשבח אותו ולספר לנו על גדולתו. חכמים זיכרונם לברכה אמרו שהקדוש ברוך הוא קרא ליעקב אל. הקדוש ברוך הוא קרא ליעקב אל.
ואף על פי כן, שהתבטא בדקות ואמר ללבן, וענת בצדקתי ביום מחר, זאת אומרת, תראה שאני לא גנב לך שום דבר, והצון שאנחנו סיכמנו, הכל יהיה בדיוק, אני לא אקח מהצון שלך שום דבר, אתה תבוא לבדוק אם זה נכון לאחר מכן, וענת בצדקתי, אז הוא מייחס לעצמו צדקות, וענת בצדקתי ביום מחר, טבעה ממנו התורה, ואמרה לו, אל תתהלל ביום מחר, אל תתהלל, מחר לא מסור בידך, אל תתהלל ביום מחר. והוא אומר, וענת בי צדקתי, ליום מחר. תורה תפסה אותו על זה ואמרה לו, הופ! אתה לא מדבר, נכון? עם כל השבחים בגדולה, צריך שלמות, בגדוק, גם בדיבור, בכל. ואפילו שהוא היה שלם בעניין הזה, ובאמת הוא לא גזל ממנו מאומה, אפילו לא סיכה, שום דבר. בכל אופן, איך אתה מדבר? מה אתה אומר? זאת אומרת, בכל מקום, כשהיה מקום לפקפוק, לא העלימה התורה וגילתה זאת בכל גודל התביעה והיקפה. כיוצא בזה מצינו גם אצל לאה. לאה אימנו, הביאה לנו 6 שבטים בית דינה. מה כתוב? ותצא דינה בת לאה. מה אמרו חכמים? יצאנית בת יצאנית. לא במושג השלילי חלילה. ביציאתה היה משום יוקרה של יעקב, אבינו עליו השלום, שיצא לקראתו. ותצא דינה, איי איי איי, אף על פי כן, בשביל זה היא גם זכתה לשבטים ולקבורה איתו. למה? כי סחור סחרתיך בדודאה וכו', היא זכתה לשבטים, היא זכתה לקבורה. אך כיוון שהיה חיסרון מה באיכות, רשמו מעתיקי השמועה מה שנאמר בקבלה על הפסוק ותצא דינה. אז מפה לומדים עד כמה צריך אדם לדקדק בעצמו, שלא להחסיר אפילו פרט, כי הכל תלוי בחינוך העצמי שיהיה באיכות. ותצא דינה לקראתו, יצא לקראתו, זה היה לכבודו, סחור סחרתיך בדודאי, זאת אומרת יצא לכבודו, ליקר, להחשיב את הצדיק, והיא רוצה להיות איתו, ויצא מזה יששכר, ועם כל זה, איך קראו חכמים? ותצא, יצאנית בת יצאנית, יבפאי, כתוב ותצא דינה, אז אומרים יצאנית בת יצאנית. דינה יצאה לראות בבנות הארץ, לא בבנים, בבנות הארץ. אבל עצם היציאה בחוץ, כן, יש הרבה יוצאים לשופינג, שכאלה לא השופינג מעניין, אלא לתראות, שיראו אותם. בכל אופן, נקרא יצאנית, בת יצאנית. מה יצאנית אצל לאה? ותצא לאה לקראתו. אז היא יצאה לקראתו, לכבודו, ליקרותו. בכל אופן, יציאה כזאת, אפילו שהייתה לשם שמיים גמור, שהרי יצא מזה יששכר, יש שכר. בכל אופן, כל פסיק קטן התורה בודקת, היה מקום לעשות את זה, לא היה מקום, זה בשלמות, זה באיכות, זה לא משנה באיזה רמה תהיה, תהיה מהאבות הקדושים, תהיה מהאימהות הקדושות, מה שלא תהיה. ככה בוחנים כל אדם באדם. לכן אדם צריך לעבוד על שלמות. והניסיונות יכולים להיות שונים ומשונים.
אחד יבוא עם כל הגמלים, ובסוף לא יהיה לו מה לשתות, צריך לבקש לשתות. ואחד יבוא בלי כלום, אין לו כלום, לקחו לו את הכל, שדדו אותו, לקחו לו את הכל, ובסוף הוא ידאג שיהיה מים לכולם. הוא גולל את האבן ולכולם יש מים לקחת. אסע עיניי להרים, אל ההורים, לראות מה היו עושים במצבים כאלה. אין יאוש בעולם. עזרי מעם השם עושה שמיים בארץ. מה אתה סומך על בני אדם, על קשקושים? אלוהים יש תמיד, וכמו שהוא ברא את העולם מאין, הוא יכול לעזור לך בלי שום בעיה. בכל מצב, אתה לא צריך לחשוב איך הוא יעזור, איך יבוא לי, איך יגיע לי, איך אני אשיג את זה, מה זה עניינך בכלל? הבוטח בשם, חסד יסובבנו. מה זה יסובבנו? מסביב. מה זה סביב? 360 מעלות. מכל מקום הוא יכול להביא לך. מכל מקום, מכל מצב. אז לכן, עזרי מעם אדוני עושה שמיים בארץ. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עושה את זה בכל זאת. לפי כוח ריבונו תורו מסור שנה ואומר, עושה את זה בכל זאת.